אז נפלה למים. צלם אותי רגע גם, צלם אותי גם. יאללה. צלם את גילי בפעולה. יאללה, חבר'ה, אני רוצה שתמחאו לנו כפיים, תשימו לנו חברים, זה המאסטר שף שלנו, אחד מהם. בואו תסביר לנו מה זה עושה פה. רק רגע, נעבור לאגף השני. קצת שוב בישירות, בישירות. נו, מה? יותר זריז, נו, בישירות, אבל אתה שופך שמן על הרצפה. אבל אתה מחזיק את זה עקום. אבל אתה מחזיק את זה, אתה שופך שמן על הרצפה. מאוד, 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 אני קרים את זה דוד. זה אוכל ללא שמן, דרך אגב, חברים. שופך שמן. זה שופך שמן, זה לא שמן. רובי, אתם הבאתם כוסות מלוכלכות, תביא לי כוס מגיעה. זה לא אני, ומי שידע, אין כוס. זהו, בהתחלה עשיתי לי קצת שום וזה לא הלך, אז עכשיו אני מגרד אותו. זה לא היה הפטל שלה? וגם זה לא הולך כל כך.